קרניבורים יקרים, כשהגעתי לקצביה והייתי בויטרינה, לקוח אמר, זה בדיוק כמו הבשר של החילונים. מה זה אומר? אני כאן נמצא בקצביית בוטיק, שיש בה נתחים בקשות מעודרת, מחפוד. הרבה מאוד אנשים מחפשים את זה, והאיכות מצוינת. בואו נראה. טוב חברים, אני נמצא כאן בקצביית ברכת שמואל בשכונת רמות בירושלים. רוב הסחורה כאן, 99% עם מחפוד. זה אומר שמי ששומר כשרות, חזר בתשובה ודברים כאלה, זה מה שמחפשים. הסחורה מאוד מאוד איכותית, אתם יכולים לראות השיוש מאוד גבוה מבחינת הסטייקים, מבחינת הנתחים, מדהים. מעבר לזה, גם את הסחורה של העופות, שהרבה מאוד אנשים מחפשים את הכשרות הזו בעופות, ממש תולשים נוצה נוצה, ככה שאתם מקבלים סחורה מושלמת לעשייה על המנגל, בבית, איך שאתם רוצים. בואו נעשה סיבוב במקום. אני רק רוצה שתבינו את השיוש ואת האיכות. תראו איזה אופי, איזה סחורה. בכל הקטע, כשרות מעודרת. הכל מכינים כאן על המקום כמו את הסוכריות האלו. כמו שאתם רואים פה, מקבלים רבעים, פורסים אותם ישר ללקוח. איזה הסד יפיוף. הכל דרך אגב גידול מקומי. סלעות עליהם מגולפות. יש לנו גם סטייקים, סחורה קפואה, יש בויטרינה טטרי, כל אחד ימצא את עצמו. אז תודה רבה שצפיתם, נתראה בקצביה הבאה.